המפקח על הביטוח במשרד האוצר, עודד שריג, זרק אתמול פצצה, והתוצאה היא, אחד, שמניות חברות הביטוח צונחות היום בבורסה, ושאולי בעתיד ייעלם הכלי שאנחנו מכירים בשם ביטוח מנהלים. כדי להבין מה בדיוק הולך, אין דרך יותר טובה מאשר לדבר עם מירב ארלוזורוב, עורכת מדור הדעות ופרשנית ראשית בדמרקר. מירב, תסבירי לנו מה זה הדברים האלה. טוב, בואו קודם כל נבין מה זה קצבת פנסיה. קצבת פנסיה חודשית היא תוצאה של מנת חלוקה. יש לנו את החיסכון שצברנו בגיל פרישה למעלה, במונה, במכנה יש לנו את מספר החודשים שאנחנו צפויים לחיות, כלומר, תוחלת החיים של האוכלוסייה. מחלקים אחד בשני, מקבלים את הקצבה החודשית. עכשיו, ככל שתוחלת החיים עולה, כלומר, מספר החודשים למטה הולך וגדל, ברור שהחלוקה הולכת וקטנה, כלומר, הקצבה פר חודש תהיה יותר קטנה. בזה בדיוק אנחנו מתמקדים כרגע במכנה במספר החודשים. כיום המצב הוא שאם אתה בקרן פנסיה, אין לך שום הגנה. כלומר, ככל שמספר החודשים יגדל, כך הפנסיה שלך תלך ותקטן החודשית. חברות הביטוח, במסגרת ביטוח מנהלים, כן הבטיחו לך הגנה, הם אמרו, תיכנס היום, תקנה היום הבטחה, מה תהיה החלוקה בכמה חודשים, לחלק לך את סכום החיסכון בעוד 30, 40, 50 שנה כשתגיע לפרוש. עכשיו, זוהי הבטחה יוצאת דופן. אין אותה באף מדינה בעולם. אף חברת ביטוח עולמית לא נותנת את ההבטחה הזו, מכיוון שהעלייה בתוחלת החיים היא מסחררת, ולא רק אלא שזו תופעה חדשה ויחסית לא מוכרת. אין לנו ניסיון, אין לנו יכולת לחזות בכמה תעלה תוחלת החיים. לכן בעולם לא מבטיחים, בארץ כן. אבל עד היום זה עבד בסדר. היה לנו את הכלי הזה. מה בעצם בעיה עם התוחלת החיים? איפה הבעיה ש... עודד שריג בזהה. אז א', אנחנו יודעים כבר כמה שנים טובות שזה בעייתי, עובדה שאנחנו יוכנים בעולם שמציעים את זה, אז כנראה לא המצאנו את הגלגל, כנראה יש כאן בעיה. ב', מה שקרה זה שפעם בשלוש שנים מפקח על הביטוח, בודק את הערכות תוחלת החיים, ואומר לחברות הביטוח, מפה והלאה תשלמו לפי תוחלת חיים כזאת ולא אחרת. עשו בדיקה ב-2008, חזו שתוחלת החיים תעלה בקצב מהיר. עשו שוב בדיקה ב-2011, גילו שהתחזית של 2008 הייתה שגויה, תוחלת החיים עלתה בקצב הרבה יותר מהיר מכפי שחשבו ב-2008. הפער שנוצר הוא אפילו עד שנתיים בתוחלת החיים של גברים, זה בתוך שלוש שנים בלבד. עכשיו זה כמובן טעות אדירה, והמפקח לביטוח בעצם קיבל רגליים קרות. הוא אמר, תשמעו, גם באף מדינה בעולם לא מציעים את זה, גם אני מגלה שאין לי שום יכולת לחזות, ואפילו בתוך שלוש שנים התחזיות שלי מתבדרות לחלוטין, זה מסוכן מדי, בואו נפסק עם זה. אוקיי, אז מה קורה עכשיו לחברות הביטוח? איפה הסיכון שלהם? אנחנו יודעים שבבורסה המניות שלהם נופלות. איך נראה העתיד שלהם, ובעצם איך נראה העתיד של המוצר הזה שכולנו הכרנו מאז ומתמיד שנקרא ביטוח מנהלים? תראה, אז לכאורה חילצו כאן את חברות הביטוח מן המיצר, כי באמת הסירו מתוך המוצר של הביטוח מנהלים את הסיכון העיקרי שלו, את אותו עומדן תוחלת חיים שהוא כמובן עומדן מאוד מסוכן. הבעיה שזה בעצם היה גם הכלי השיווקי העיקרי שלהם. אתה מסתכל היום על ביטוחי מנהלים, זה מוצר מאוד יקר, זה מוצר שמפסיד בתחרות מול קרנות הפנסיה שהן הרבה יותר זולות ממנו. אבל חבילה שיווקית מעניינת. הערך המוסף היחיד שעל המוצר הזה להציע זה בדיוק זה, רק אצלי תקבלו הבטחה מפני עלייה בתוחלת החיים. עכשיו איבדו את הערך המוסף הזה. אוקיי, אבל יש מיליונים של אנשים שיש להם את המוצר הזה. מה קורה איתם בעצם? שום דבר. מה קורה עם הצעירים? מה קורה עם המבוגרים? כל מי שנמצא, יש לו כבר ביטוח מנהלים ביד, לא השתנה מצבו, יש לו חוזה עם חברת הביטוח, הוא נשאר כמות שהיה. השינוי הוא מפה והלאה. כלומר, בחצי שנה הקרובה עדיין ימכרו ביטוחי מנהלים עם הבטחת תוחלת חיים. החל מהראשון בינואר 2013, לא עוד. מחירת תוחלת חיים תתחיל רק בגיל 55, שעד זה כבר הרבה יותר מאוחר, והסיכון של העומדן התחזית הוא יותר קטן. אז האם כדאי לעשות משהו ולרוץ עכשיו עד 2013 ולעשות איזשהו מהלך של הרגע האחרון? טוב, אז זו שאלה טריקית. התשובה היא א', אנחנו לא יודעים. כמו שאנחנו לא יודעים מה יקרה בתוחלת החיים, אנחנו לא יודעים להגיד האם נורא, מאוד כדאי לקנות היום את המוצר הזה ששמו ביטוח מנהלים. יחד, יש לנו סיבה לחשוד שהוא כנראה לא מאוד כדאי, ועובדה שכבר היום קונים אותו הרבה פחות משקונים קרנות פנסיה. למה? כי המוצר הזה הוא מאוד יקר. הוא יקר גם בכך שהוא מוכר לי את ההבטחת תוחלת חיים במחיר מאוד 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 גבוה, וגם שהדמי ניהול שלו הם מאוד גבוהים, הם כמעט כפולים של קרנות הפנסיה. תוסיף את שני אלה ביחד, תגלה שבמכנה יש לחברת הביטוח יתרון, היא מבטיחה את התוחלת, במונה יש לה חיסרון עצום, כי אם אני חוסכת דרך ביטוח מנהלים, אני אגיע להרבה פחות חיסכון מה שיש לי בקרן הפנסיה. מירב, בסיפור הזה מי מרוויח ומי מפסיד? אנחנו עוד לא יודעים, המבוטחים הפסידו את האופציה לקנות הבטחת תוחלת חיים, אבל זאת האופציה כנראה מאוד יקרה, לא בטוח בכלל שאתה כדאית מלכתחילה. אתה יודע, אם המפקח צודק בחשש שלו שזה סיכן את יציבות חברות הביטוח, אז כולנו הרווחנו. זה לגבי החוסכים בביטוח מנהלים. מה קורה לחוסכים בקרנות הפנסיה?
לכאורה הם לא קשורים, בעצם הם מאוד קשורים. כל הסיפור הרי התחיל, אני מזכירה לך מזה שהפער התחזית של תוחלת החיים בין 2008 ל-2011, שהתברר שתוחלת החיים עולה בקצב יותר מהיר אפילו מה שחשבנו. המשמעות היא שאותה חלוקה הולכת ונהיית יותר ויותר גרועה, קצבת הפנסיה של כל המובטחים לפנסיה הולכת להידרדר, ואני מודיעה לך, זה לא הסוף, זה נקרא עוד. אז השורה התחתונה שכולנו נחיה יותר, ודאי הצעירים שבינינו, אבל ככל שנחיה יותר, גם אנחנו נהיה יותר עניים, והקצבה החודשית שאנחנו נקבל, ודאי בשנים הארוכות ההם, הולכת להצטמק.